שלום לכולם. תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר בנושא סטייל טרנספר בעזרת דיפ לרנינג בסביבת מטלאב. אני רועי פאן, מהנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס, המפיצה של כלי מטוורקס בישראל. אני עובד בחברה קרוב ל-14 שנים, ובין היתר אני מרכז בה את תחומי הלמידה העמוקה, עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת. הוובינר של היום הוא וובינר נוסף בסדרה של וובינרים שמועברת בתקופה האחרונה על ידי סיסטמטיקס, ומבין כולם הייתי רוצה להדגיש כמה. ראשית, את הוובינר שנקרא Deep Learning with MATLAB for Computer Vision. אם תלחצו על הקישור או על התמונה הזו במצגת, אתם תגיעו אליו ישירות. בוובינר ההוא אנחנו דיברנו על מה זה Deep Learning, נתנו סקירה היסטורית על ההתפתחות של התחום הזה, הסברנו קצת את התיאוריה, סקרנו את האתגרים שניצבים בפני מי שעוסק בתחום, כפי שגם רואים פה בשקף, והסברנו כיצד MATLAB מאפשרת להתמודד בקלות עם אותם אתגרים, והופכת את התחום הזה לפשוט יותר ונגיש יותר עבור רבים. דיברנו גם על כל מיני יכולות חדשות, והקדשנו כמה דקות להדגמה בה השתמשנו ברשת מאומנת כדי לבצע סיווג, וראינו שלפעמים התוצאות מעולות, אבל יש הרבה מקרים שבהם צריך לאמן רשת לצרכים שלנו, לבעיה הספציפית שלנו. בזה בעצם עסק הוובינר השני שרציתי לציין, Training Deep Neural Networks with MATLAB for Computer Vision. באותו וובינר אנחנו התעמקנו קצת יותר בדוגמאות שהוצגו בוובינר הקודם, דוגמאות שהיו מעולם הראייה הממוחשבת, וגם ראינו דוגמה חדשה. הדוגמה החדשה הדגימה כיצד אפשר לכתוב שכבות משלנו, שכבות חדשות שלא מגיעות כחלק מה-Deep Learning Toolbox. שתי הדוגמאות האחרות עשו שימוש באבני בניין קיימות, כאשר באחת אנחנו בנינו בעזרתן רשת מ-0, ובאחרת עשינו Transfer Learning, שזה אומר לעשות Fine-Tuning לרשת קיימת. זו יכולה להיות רשת מפורסמת כמו AlexNet, שאפשר לטעון למטלאב בפקודה או בלחיצת כפתור, וזו גם יכולה להיות רשת שבנינו במטלאב או הכנסנו למטלאב מסביבת דיפ לרנינג אחרת, באמצעות פורמט ONNX. כל הדוגמאות שראינו היו דוגמאות של קלסיפיקציה, לא של רגרסיה. לרגרסיה הוקדש וובינר נפרד, Regression with Deep Learning in MATLAB. בעוד שבקלסיפיקציה הפלט שלנו הוא בדיד, זה בעצם השם של הקלאס, ברגרסיה הפלט שלנו רציף. כמו רשתות סיווג, גם רשתות רגרסיה אפשר לפתח מ-0, ואפשר לקחת רשתות מאומנות ולעשות להם Transfer Learning. בוובינר אנחנו ראינו דוגמאות לשתי דרכי העבודה, וכן ראינו את ממשק ניהול הניסויים החדש שהתווסף למטלאב בגרסה האחרונה, ורואים פה תמונה שלו. וובינר נוסף ששווה לציין נקרא Object Detection with Deep Learning in MATLAB. בעד גילוי אובייקטים היא למעשה שילוב של קלסיפיקציה ורגרסיה. הרגרסיה נותנת לנו את המיקום של אובייקט שמעניין אותנו, והקלסיפיקציה מסווגת את האובייקט הזה ואומרת לנו מה הקלאס שאליו הוא שייך. בוובינר הזה דיברנו על שיטות שונות לגילוי אובייקטים בסביבת מטלאב, וכן על דרכים לבצע לייבלינג בצורה מהירה ואיכותית בסביבת מטלאב. הוובינר האחרון שאני רוצה להזכיר נקרא Deep Learning with Open Source or with MATLAB or both. בוובינר הזה סקרנו את סביבות הדיפ לרנינג השונות, דיברנו על היתרונות של השימוש במטלאב עבור דיפ לרנינג, אבל אמרנו שלפעמים אנחנו רוצים להתממשק לסביבות דיפ לרנינג אחרות, למשל כאלה שהן מבוססות פייתון, וראינו כיצד ניתן לעשות זאת. יש עוד וובינרים בתחום הדיפ לרנינג ובתחומים נוספים ששידרנו בחודשים האחרונים, ומי שרוצה לראות את הרשימה המלאה, בסוף הוובינר הזה אני אפנה אתכם לעמוד המתאים באתר שלנו. נחזור לוובינר של היום. הוא עוסק בנושא סטייל טרנספר, שזו טכניקה שבאמצעותה משנים את הסגנון של תמונה אחת בהתאם לסגנון של תמונה אחרת. מי שרוצה גישה למצגת של החלק הזה של הוובינר, הוא יכול להגיע אליה באמצעות לחיצה על התמונה בשקף הנוכחי, וגם סיפקנו בצ'אט את הקישור הישיר. את החלק הזה יעביר יואב ברסלר, מומחה צבע בחברת סטרטסיס, שזו החברה הכי גדולה בעולם בתחום ההדפסה התלת-ממדית. יואב יושב בפארק המדע, בין רחובות לנס ציונה, וזו זכות גדולה לארח אותו אצלנו. יואב, בבקשה. הבוקר טוב לכולם, תודה שהגעתם, תודה לרועי שהזמין אותי. אז כמו שראיתם בתמונה, אני סוג של מהנדס. ואני מגיע מהתחום של התעשייה של הפרי-פרס,
מאז ומתמיד אנחנו חיפשנו חידושים אחרונים בטכנולוגיה לשוק של הפקת תמונות. בהתחלה בסייטקס התעסקנו בקרטוגרפיה, טקסטיל, עברנו לעיתונים, קטלוגים. היום אני מתעסק בהדפסה התלת-ממדית, ועדיין זה אותו משחק, לקחת את הטכנולוגיה האחרונה וליישם אותה לצרכים המיוחדים של התעשייה שלנו. אז אני מחפש מה חדש במטלאב, מה חדש בגרסאות האחרונות, ומחפש בפייל אקשיינג' מה אנשים עשו. אולי יש משהו שאני יכול להלוות לצרכים שלי. מצאתי מאמר שהתעסק בתמונות, בדרך להפיק תמונות. וברגע שראיתי שהטכנולוגיה מפיקה תמונות עם איזשהו ערך אומנותי, אז נדלקתי. לקחתי את הקוד, שיניתי אותו, ועכשיו אני מספר לכם מה עשיתי. זה מה שמצאתי. בתוך פה את הלינק, מצאתי את זה בפייל אקשיינג' של מטלאב, בדרך כלל גם הקוד משוכפל לגיט-האב. אתם פה רואים פה איזו אפליקציה. לוקחים תמונה של ארנב, לוקחים את Starry Night של ון גרוך, ומעתיקים את הסטייל של ון גרוך לתמונה של ארנב. לא אהבתי את הגוי הזה, הוא פשוט מדי, כי אני מהנדס, אני רוצה אפליקציה עם הרבה כפתורים והרבה סליידרים, שאני אוכל להתחיל לשחק ולגלות דברים בעצמי. אז בניתי לעצמי את האפליקציה, התחלתי לשכפל אותה, לקחתי תמונות שאני צילמתי, נגיד צילמתי פעם בפריז את מגדל אייפל, ושכפלתי עליו את הסטארי נייט של ון גוך, וואלה, יצא משהו מדליק. מעניין, מה עוד אפשר לעשות עם זה? נסעתי פעם עם הבן שלי איזשהו מנזר באנגליה, וגם צילמתי את הגגות של פריז עם עננים ועם כיפות מזהב, העתקתי את הסטייל, ווואלה, יש לי מנזר פנטסטי, מצופה זהב, וגם התוכנה הוסיפה כל מיני פרטים שלא היו שם. פתאום הוסיפה עננים שלא היו במקור עננים, הוסיפה כל מיני דברים מעניינים על הדשא. יש כאן פוטנציאל, אני לא יודע אם אני יכול לשלוט בזה, אבל יש פה פוטנציאל, ואני צריך ללמוד איך מפעילים את הטכניקה הזאת. אגב, הכל היה בשתי דקות, processing time. הלמידה כאן היא מאוד מאוד מהירה. מכניסים תמונה, לוחצים כפתור, מכניסים שתי דקות, וזה מה שיוצא. אוקיי, עכשיו הסבר טכני, מבן אדם שלא מבין שום דבר ברשתות עמוקות, אני מומחה צבע, אני לא מומחה עד לתחום הזה, אבל לשמחתי, הרשת המקובלת לטיפול בסטייל טרנספר, היא הרשת ה-VGG19, שהיא רשת מאוד מאוד פשוטה להבנה ולהסבר. דבר ראשון היא לינארית. הפיקסלים נכנסים מצד אחד, הקלסיפיקציה יוצאת מצד שני, אין כל מיני ברנצ'ים, לא צריך ללמוד יותר מדי סוגים של יחידות שונות ומשונות. חוץ מזה, תודה למטלאב, היא מגיעה מוכנה וכבר אחרי למידה. אני מתקתק את השם VGG19 במטלאב, הוא מוריד לי אותה אחרי כל הלימוד, מוכנה לשימוש. צריך להדגיש שגם חוץ מ-VGG19, יש במטלאב גישה לעוד הרבה רשתות מפורסמות יותר או פחות, גם על ידי הקלקה וגם על ידי הקלדה. זאת אומרת, לא חייבים לכתוב קוד בשביל לטעון רשתות למטלאב, ואני אדגים את זה יותר מאוחר, ואפשר גם להכניס רשתות מסביבות דיפ לרנינג אחרות. אכן כך. אני טענתי כמעט את כל הרשתות שמטלאב מציעה, וניסיתי לראות מה ההבדלים, מה אני יכול להוציא מכל אחד מהם. הדרך הנורמלית שבה משתמשים ב-VGG19 או ברשתות דומות היא לקלסיפיקציה, הכיוון הנורמלי הוא משמאל לימין בתמונה. מכניסים תמונה,
זה מגיע לשכבה של convolution ואלמנט לא לינארי, כמו שמקובל בתחום, אני לא הולך ללמד את התחום הזה, אני גם לא מבין אותו. יש כמה שכבות, שתי שכבות של convolution, ואז יש הורדה ברזולוציה. בגלל ההורדה ברזולוציה נוצר מבנה של פירמידת מדרגות. אז עוברים למדרגה הבאה, וגם כן שתי שכבות קונבולוציה, ועוד פעם הורדה ברזולוציה, הפעם ארבע שכבות הורדה ברזולוציה, ארבע שכבות הורדה ברזולוציה, ובסוף יוצא פסק דין, מה היה בתמונה? אם היה ארנב, או היה מכונית, או היה בן אדם, הרשת אמורה לדעת מה היה בתמונה. לא מעניין אותי בכלל. מה שאני מתעסק, הרי אני מהנדס, אני לא מדען, אני רוצה משהו פרקטי, אני מתעסק בכיוון ההפוך. אני רוצה להגיד לו, אכבר מצד ימין, ושתצא תמונה של אכבר מצד שמאל. זה מה שאני רוצה. אז אני רוצה להפעיל את הרשת הפוך. וזה גם כן משהו שמטלב נותן לי, זה מקובל בתעשייה, ומטלב ממשו את זה מאוד יפה. אני יכול לעשות את זה, אז אם אני יכול לעשות את זה, אז בוא נשחק ונראה מה יוצא. אוקיי. אני לא לוקח את הרשת VGG19 כמו שהיא. אני מכניס בה כמה שינויים מאוד מאוד קטנים. אני גם אראה לכם איך עושים את השינויים, זה ממש היה קל. אז אם אני רוצה לראות, יש לי את הכלי הנפלא, Analyze Network, שהוא מראה לי מה יש ברשת, כי אני לא מבין ברשתות, אני צריך שיסבירו לי. אז אם אני רוצה את הרשת לפני התיקונים שלי, אז אני אומר Analyze Network של ה-VGG19. מה שאני יצרתי אחרי שינויים זה איזשהו משתנה פנימי שלי, ואם אני עושה Analyze Network למשתנה שלי, אני רואה את הרשת אחרי התיקונים. אוקיי, אז מה היה? זה מה שאנלייז נטוורק נתן לי. צריך להדגיש גם שהאנלייז נטוורק, או הנטוורק אנלייזר, הוא לא רק לתצוגה, לתצוגה יש גם את הדיפ נטוורק דיזיינר, שנראה יותר מאוחר. הנטוורק אנלייזר, כוח מאוד חשוב שלו, זה האפשרות לעשות ניתוח של הרשת, לפני שמבזבזים זמן יקר על האימון שלה, רואים בצד ימין למשל למעלה בשקף, שאין וורנינגס ואין ארורס ברשת הזאת שכרגע מסתכלים עליה. זה מעין ספלצ'ק של מטלאב לרשתות. הוא יודע לתת לכם כל מיני טיפים, לזהות מצבים של שכבות שלא מחוברות, או מיסמאץ' של דאטה טייפ או דאטה סייז בין שכבות וכו'. אוקיי. חשוב מאוד לאנשים כמוני שלא יודעים לחדור שתי שכבות ביחד בשבע שגיאות. אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים את המבנה של הפירמידת מדרגות שראינו בתמונה מקודם. רואים מדרגה ראשונה עם שתי שכבות קונבולוציה, אחר כך הפולינג שהוא הורדת הרזולוציה, עוד שתיים הורדת רזולוציה, עוד שתיים הורדת רזולוציה, והורדת רזולוציה היא, בתמונה הזאת מתבצעת על ידי אלמנט שנקרא מקס פולינג, שהוא בוחר מסביבה מסוימת את הגירוי החזק ביותר. מה שלמדתי מהקוד שהורדתי, שהראיתי לכם מקודם, שכדאי להחליף את המקס פולינג באברג' פולינג. למה? כי אם אני רוצה ליצור תמונה, אולי אני רוצה לעשות משהו שיותר רך, לא משהו החלטי שמחליט כן או לא, אני רוצה התנהגות יותר רכה. אז אני צריך להחליף את כל המקס פולינג באברג' פולינג. עוד דבר שאני צריך לעשות, בקצה של הפירמידה יש את הקטע שנותן את ההחלטה הסופית, זה הקטע הסמנטי, קטע שנותן קטגוריה. לא מעניין אותי בכלל. אחרי ה-average pooling החמישי, כשהם מגיעים ל-fully connected layer, אני חותך, לא מעניין אותי יותר, ואני אפעיל את הרשת הפוך, יכניס תמונות מהמקום שחתכתי אחורה. אוקיי. איך נראה הקוד שלי? זה עקרונית, אתם רואים פה איזשהו קוד שהוא משקף את ה-object-oriented style שאני אוהב לעבוד בו.
עוד חיזוק חיובי למטלאב, היא מאפשרת לי להחליף סגנונות, אם אני אוהב לעבוד ב-Object Oriented, אני עובד ב-Object Oriented, אם אני חושב שיותר נכון לעבוד ב-Functional Programming, אני עובר ל-Functional Programming והכל בסדר. אז אני רואה שאני בונה לעצמי משתנה, שזה ה-Layers שלי, שאני מתחיל מה-Net Layers, אני הורדתי את ה-VGG19 לתוך Net, אני לוקח את ה-Layers של ה-Net לתוך משתנה Layers, חותך אותו על ידי זה שאני לוקח, מה זה Layer? זה Array. Array זה דבר שאני בתור מתכנת מטלאב מבין. Array, וקטור. אז אני לוקח את הוקטור וחותך אותו מ-1 עד הסוף, עד איפה שאני רוצה לחתוך, ואז אני קורא לפונקציה שתעשה את ההחלפה של הפולינג, ורק כך אני עושה עוד איזושהי אדיט קטן לרשת שאולי נגיע אליו. ועם זה אני יכול לעבוד. אז איך מה... אם אפשר רגע עוד התעכבות על השקף הקודם, אם אפשר לחזור רגע אחורה, כן. אז אפשר לראות פה קודם כל את הקריאה הנוחה ל-VGG19, בעצם בפקודה אחת טוענים אותה, טוענים את השכבות והמשקולות לתוך האובייקט החדש שלנו. אפשר לראות פה גם את העריכה הנוחה של רשתות במטלאב, בעצם אנחנו משנים רשתות, כמו שאנחנו משנים איברים בווקטור או שורות במטריצה, בצורה מאוד קלה, כמו שאנחנו עושים את זה במטלאב, אפשר לעשות את זה גם לרשתות. והנקודה האחרונה, לטובת צופנו הוותיקים, 4 שורות מהסוף, ה-DL Network שרואים שם. לא דיברנו על זה בוובינרים הקודמים, אבל זה אובייקט שנכנס לפני כשנה, בגרסת R2019B, והוא נועד לספק תמיכה בלולאות אימון מותאמות אישית, תוך כדי שימוש באוטומטיק דיפרנציאשן. זה כמובן דבר שימושי, אפילו שלא דיברתי על זה יותר מדי בעבר. כתבתי על זה בבלוג שלנו, בפוסט שסקר את החידושים בתחום הדיפ לרנינג באותה גרסה, ב-R2019B, ואני אפנה אתכם בהמשך אל הבלוג. כמובן שזה גם מתועד היטב בהלפ. תודה, יואב. אוקיי, כאן אני רוצה להכניס גם הערה, שאני לא עובד של MatWorks או Systematics, אני לא מקבל מהם כסף, ואם אתם שומעים איזושהי אווירה חיובית מהכיוון שלי לחברה הזאת, זה שהם אפשרו לי להיכנס לתחום שאני לא מבין בו שום דבר ונראה לי כמו סינית, ולהתחיל לשחות בתחום הזה, ואני מרגיש שאני חייב להם טובה. אוקיי, אז איך אני עושה את ה-replace? אפשר לעשות את זה באיזה אדיטור קל ונוח שבטח רואי יסביר עליו, אבל אני תכנת של הדור הישן, אני עובד ב-for loop, אני עובר על ה-layers של ה... יש לי array of layers, כשמצאתי layer שאני רוצה להחליף, או אני רוצה... אז אני מחליף אותו. מכניס את ה... באיבר של ה-array, מכניס איבר חדש, מסוג average pooling 2D layer, במקום ה-max pooling 2D layer. אוקיי, מה אני עוד יכול לעשות? קראתי בזה מאמר אחר, שיש דבר כזה batch normalization layer, שהוא עושה נורמליזציה לדאטה שלא תתברבר לערכים גבוהים מדי, נמוכים מדי, ואם אני אכניס אותו בכל מיני מקומות בתוך ה-array, נקבל תוצאות יותר טובות. לא כל כך ברור היה לי איפה, אז כתבתי איזה קוד שמכניס את זה בכל מיני מקומות, אני כבר ננסה, אני אכניס את זה פה, אני אכניס את זה שמה, ואני אראה מה יוצא עם זה. אז אם ה-layer שלי זה אחד מה... נגיד, אם אני נמצא אחרי average pooling 2D layer, אני אומר, זה מקום טוב, אולי אני אכניס פה איזה batch normalization layer, נכניס, נראה מה יוצא. לא טוב, נוציא אותו. אוקיי. עכשיו אני הולך להסביר לכם מה כל השכבות האלה, ה-convolution network, מה הן עושות. עכשיו, אני בן אדם של תמונות, אני לא בן אדם של נוסחאות. אני אוהב לראות מול העיניים מה הדברים עושים. ויש את הכלי, רגע, אני צריך להשתיק פה טלפון. יש פה את הכלי של Deep Dream, שתכף נדבר עליו, שמאפשר לי לגשת לנוירון מסוים, בשכבה מסוימת, ולהגיד לו, מה אתה אוהב לראות? מה מרגש אותך? אז אני מתחיל מהשכבה הנמוכה ביותר, זאת אומרת, השכבה שהכי קרובה לתמונה, ואני בחרתי איזה 16 מהרבה מאוד נוירונים שיש שם, ושאלתי כל אחד, איזה תמונה מרגשת אותך הכי הרבה? וכל אחד ענה לי בתמונה, ואז אני רואה מה הנוירונים עושים. אני רואה שהנוירונים האלה רגישים לקונטרסט של צבעים.
נגיד קונטרסט בין אדום לירוק, קונטרסט בין צהוב לכחול. עכשיו, זה הקטע שאני בתור מדען צבע מתחיל כבר מאוד מאוד להתעניין, אז מתחיל לצלצל לי כל מיני פעמונים בראש, כי אני יודע שזה מה שקורה ברשתית. אני יודע שברשתית יש תאים שרגישים לקונטרסט בין אדום לירוק, ויש תאים שרגישים לקונטרסט בין צהוב לכחול. זה נראה לי כבר כמו איזה כלי שאולי יכול להיות גם שימושי לאיזשהו מחקר. אוקיי, אז זו השכבה הכי קרובה לתמונה, השכבה הכי נמוכה, הכי פרימיטיבית. מה קורה שכבה מעליה, בפירמידה של המדרגות? אוקיי, פה יש לי קונטרסטים יותר מסובכים. אני יכול כבר לגלות פסים, פס ישר, פס כפול, פס עומד, פס שוכב. אוקיי, גם זה מתאים למה שאני יודע על המוח האנושי, זה מעניין. מה הלאה? אני מתחיל לראות טקסטורות שהולכות יותר מסובכת, זה כבר טקסטורה קצת יותר מסובכת. עוד שכבה יותר עמוקה, טקסטורה יותר מסובכת. ככל שאני מתקדם בעומק של הפירמידה של המדרגות, הטקסטורות נעשות יותר ומסובכות, יותר ויותר מסובכות, עד שהן מתחילות להיראות כמו משהו, כמו איזה אובייקט, כמו איזה משהו פיזיקלי. ממשיך לצלול, ממשיך לצלול, והטקסטורה הולכת ומסתבכת עד שזה ממש נראה לי כמו איזשהו אלמנט מהטבע, איזשהו אלמנט טקסטורה שאני יכול כבר לתת לו אולי שם. זה הכי מסובך. הלכתי לשכבה הכי עמוקה, שכבה מספר 45 של ה-VGG19, וריגשתי שם, שאלתי שם איזה נוירון, מה תמונה שהכי מרגשת אותך? הוא אמר זאת, זה כבר לא טקסטורה, זה כבר תמונה, זה תמונה של משהו. אני במוח האנושי שלי לא מבין מה מדבר איתי. ברור לי שהוא חושב על משהו, אני, הוא עוד לא מדבר בשפה שלי, אני לא בראש אחד איתו. אוקיי, אז קצת יותר על Deep Dreams. הטכניקה שהסברתי עד עכשיו להוציא תמונות מנוירונים בשכבות, יש כמובן במטלה בהלפ ודוגמה מאוד מאוד טובה, והדוגמה שמטלה בחרו היא מתוך רשת אחרת, הגוגל נט, רשת הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר מסובכת, כיאה לחברת גוגל. אז אוקיי, ניגשתי לרשת הזאת והתחלתי לחקור אותה, וראיתי דברים מדליקים. אם אני הולך לשכבה הכי עמוקה, שכבה 142 של הגוגל נט, בוחר איזשהו נוירון מסוים, ואומר לו, איזה תמונה מרגשת אותך? אז הוא אומר לי, דגי זהב. זה מה שאני אוהב לראות, דגי זהב. אז זה הנוירון במוח של גוגל נט, שאחראי על זיהוי דגי זהב. נוירון אחר, הוא מזהה מלבד. נוירון אחר, כלבים מסוג מסוים, גוגל אוהבים כלבים, יש להם הרבה, יודעים אפילו בין הרבה מאוד סוגים של כלבים, קופים, וגם לא רק חיות, הנה מלגזה, יש את הנוירון באיזשהו מקום שהוא אחראי על זיהוי המלגזה. אבל עוד פעם, הרשת של הגוגל נט נולדה לזהות את המלגזה, אבל הנה אני השתמשתי בהפוך באמצעות העניין הזה של ה-Deep Dream, שיש עליו דוגמה יפה במטלאב, ויצרתי תמונה. ואני בתעשייה שלי, ליצור תמונות יפות, זה כבר מעניין אותי. אוקיי, אחרי הסבר התיאורטי הזה, אני יכול להתחיל ולספר מה זה בעצם סטייל טרנספר. ההרצאה הזאת היא על סטייל טרנספר, אז מה זה סטייל טרנספר? סטייל טרנספר זה בעיית אופטימיזציה. אני, יש לי איזשהו קריטריון לבצע עליו מינימיזציה, ויש לי קונסטריינט, ואני מריץ אלגוריתם של מטלאב, שהוא תוכן ותוכן עד שהוא מביא לי את האינפוט, שמביא את הפונקציה שתיארתי לו למינימום. אוקיי, אז מה הקריטריון? אני מחפש תמונה שתרגש את שכבות הטקסטורה של הרשת. מהם שכבות הטקסטורה של הרשת? הן השכבות התחתונות, השכבות ש...
קרובות לתמונה שנכנסת. הם מה שאני קורא שכבות הטקסטורה. אני רוצה שהם יתרגשו או יתנו את אותו output, כמו איזשהו input style image. נתתי תמונת רפרנס, שהיא אומרת, זה הסטייל. אני רוצה את הסטייל הזה, אני רוצה את הטקשר הזה. אז היא מרגשת שכבות הטקסטורה בצורה מסוימת, סטטיסטית. אני רוצה שמבחינה סטטיסטית, התמונת התוצאה, תמונת האוטפוט, תרגש אותם באותו אופן. משתמשים באיזשהו כלי של אלגברה לינארית, שנקרא גרמיאן מטריקס, כדי להוציא את הסטטיסטיקה מכל שכבות הטקסטורה. זה תנאי ראשון. תנאי שני, שכבות התוכן, אני מגדיר אותן כשכבות העליונות, השכבות שרחוקות מהתמונה וקרובות לאזור הסמנטי שמחליט מה יש בתמונה. אז בואו ניקח לדוגמה את השכבה הכי עליונה, השכבה בסוף הפירמידה, בשפיץ הפירמידה. אני רוצה שהשכבה הזאת תרוגש כמו האינפוט השני. היה לי אינפוט, תמונת אינפוט ראשונה שהייתה תמונת הסטייל, ויש את האינפוט השני שהוא תמונת התוכן. אז אני רוצה שגם ששכבות הקונטנט ירוגשו באותו אופן, מבחינה סטטיסטית, כמו האינפוט השני, האינפוט של הקונטנט. אז יש לי כאן שני תנאים. יש לי את התנאי שהטקסטורה מתמונה ראשונה, ואת התנאי של הקונטנט מהתמונה השנייה. אני עושה איזשהו משקל ביניהם, המשקל זה גם כן משהו שאפשר לשחק, ואני מביא את זה לאופטימיזציה. אני מתחיל את הניחוש, אופטימייזר צריך ניחוש תחילתי. אני מתחיל את ה-content image בתור הניחוש הראשון. אני יכול אופציונלית להכניס רעש. אז האלגוריתם ישנה את הפיקסלים של התמונה ברגע אפס, ישנה את הפיקסלים, לא בניסוי וטעייה, אלא לפי אלגוריתם חכם עם גרדיאנטים. עד שהוא יגיע לאופטימום, עד שהוא יגיע לגרדיאנט 0 או לאיזשהו תנאי יצירה. זה סטייל טרנספר. אוקיי. אז לקחתי את האפליקציה דוגמה שמצאתי בפייל אקשיינג' ועשיתי את הגורי מסובך ולא ניתן להבנה, כי היה למנדס. אז עדיין יש לי את התמונת קונטנט מצד שמאל, שאני יכול לבחור אותה, עם כפתור לוקייט. יש לי את התמונת סטייל שאני יכול לבחור אותה, עם כפתור לוקייט, יש לי את התוצאה, ויש לי המון פרמטרים מבלבלים, שאני יכול לשחק איתם, וזה מה שאני אוהב לעשות. יתרון מבחינתי של הגוי הזה, על פני הרפרנס שלי לאפליקציה שמנה יצאתי, זה שהאקזקיוטשן מתחלק אצלי לשתי שלבים. אני בהתחלה לוחץ על פריפר, והוא מכין את הרשת לעבודה, אז אני מרים את הסוויץ' מאוף לאון, הוא מתחיל את האיטרציות, ואני יכול לעצור אותו מתי שאני רוצה, ולחדש את הריצה מאותו מקום. אז זה המדריך למשתמש. שנייה, יואב, רק... כן. אני לא חושב שהרבה מהצופים מכירים את הסוג הזה של גוי שאפשר להכין במטלאב, עם כל הסוויץ'ים האלה, והסליידרים, והכפתורים האלה, אז שווה לציין שהגוי הזה לא הוכן עם גייד, אלא עם האפ דיזיינר, שזה החל מלפני שנה, הפך להיות הממשק המומלץ שלנו, ליצירה של ממשקי משתמש בסביבת מטלאב, זאת אומרת, אנחנו כבר לא ממליצים על גייד, אלא אנחנו ממליצים על הכנת גויז בעזרת האפ דיזיינר. הוצאנו על זה פוסט לבלוג לפני כמה חודשים, ואני בהמשך גם אראה דוגמה לבנייה של ממשק משתמש כזה. ורק נציין לפני שאני אחזיר לך את רשות הדיבור, זה שמי שיש לו גוי שפותח עם גייד, אז יש כלי חינמי שעוזר להמיר אותו לאפ, שכאילו פותח מלכתחילה בעזרת הכלי החדש הזה, האפ דיזיינר. אוקיי, אני רק אכניס הערה שלי, זה שהכלי הזה הוא יחסית חדש, האפ דיזיינר, אבל הוא כבר מספיק ישן שהוא נפטר מבעיות הילדות שלו.
זאת אומרת, אתם לא מדברים על כלי מוורסיה 0, שאתם מתגלחים עליו, אלא זה כלי שעשית עליו עשרות אפליקציות שונות ומשונות, והוא כלי עבודה. נכון, הוא רץ במקביל לגייד במשך כמה גרסאות, ומלפני שנה הודענו שזהו, הוא עכשיו המועדף עלינו והמומלץ על ידינו. אוקיי, אז אני אחסוך מכם את כל המדריך למשתמש המאוד מסובך הזה, אבל אולי נשים לב שיש במרכז סליידרים, שהם סליידרים של משקלות. כשאני מגדיר את מהי שכבת הטקסטורה ומהי שכבת הקונטקסט, אני יכול לתת כל מיני משקלים. הרי יש לי אופטימייזר, אופטימייזר רוצה משקלים. יש לי כל מיני משקלים לכל מיני שכבות, ואני יכול לשחק ולראות, אם אני מגדיר את שכבת הטקסטורה, שכבה א' או שכבה ב', איך התמונה תצא? איזה שינויים יהיו בתמונה? אוקיי, איזה פרמטרים יש לי בכלי המסובך שלי? יש את הרעש שאני מכניס לתמונה הראשונית, שאפשר גם בלעדיו. איזה רשת אני יוצא? האם אני מכניס את השינוי בפולינג? האם מכניס את ה-normalization layer? המשקלים, דיברתי. קצב הלמידה, מכיוון שאני יכול לעצור ולחדש את הריצה על ידי הסוויץ' הזה של ה-on-off מתי שאני רוצה, אני יכול להתחיל מ-learning rate נמוך, ואז להגדיל ל-learning rate יותר גבוה עם הצלי הדרך. וכמו שאמרתי, 2-3 דקות הכל גמור. אוקיי. עכשיו, זו דוגמה לאיזשהו ניסוי שעשיתי, הרי אני מומחה צבע, לא מומחה רשתות, אז אני מנסה להפעיל את הכלי שלי. ואמרתי, יש, אם אתם זוכרים, היה בפירמידה 5 מדרגות. אני אתן משקלים למדרגות השונות, ויראה איזה תמונה טרנספר יוצאת. אז אם אני מתחיל מלמטה, מהפרח האדום עם הדבורה האדומה, זה כשאני נותן משקל לשכבה הנמוכה ביותר, השכבה הקרובה לתמונה. והפרח המקורי זה חמציץ, הוא צהוב, אבל פתאום הפרח נסע אדום. אז אומר, השכבה הזאת היא מטפלת בצבע. מעניין, אני מומחה צבע, זה מעניין אותי. אני עובר לשכבה קצת יותר גבוהה, אני רואה שהצבע קצת פג, ויש איזה שינויים בקונטרסט. אני עובר לשכבה השלישית, הצבע נסע ניטרלי, כנראה במאבק בין האדום לצהוב, ואני רואה טקסטורה מתחילה להופיע. וככל שאני מתקדם בשכבות, אני רואה טקסטורה שהולכת ונעשית מסובכת, כמו שאמרנו, כמה שהשכבה יותר גבוהה, היא מטפלת בטקסטורה יותר מסובכת. האם אני יכול לצאת מזה מאמר? גיליתי משהו? עדיין לא. Neural Network, עם תמונה אחת מגיע למסקנות מסוימות, עם תמונה אחרת תגיע למסקנות אחרות. עוד הדרך ארוכה. אוקיי. עוד דוגמאות בשביל התיאבון. צילמתי כלב על רקע של שדה, בתור ה-content layer, content image, וצילמתי קיר של לבנים, בתור הסטייל אימג', קיבלתי כלב קוביסטי. אז בזאת המחשב שלי המציא את הסגנון הקוביסטי. יש לכם עוד דוגמה שלקחתי את התמונה עם החמציץ, וציירתי אותה בסגנון של צייר של ימי הביניים. אז דברים יפים יוצאים, להגיד שאני יודע לשלוט על כלי הזה, עוד לא ממש. ולבסוף, זה פרויקט שאני נכנס אליו ויוצא ממנו, זה פרויקט תחביב, זה לא, אני לא עושה אותו בעבודה בדרך כלל. אז כדי שלי קל ולצאת מפרויקטים, אז אני אורז את הפרויקט כפרויקט, יש איזשהו ייצור חדש במטלאב שנקרא פרויקט, השם הזה לדעתי קצת מבלבל, כי יש הרבה דברים במטלאב שנקראים פרויקט, אבל הפרויקט הזה דבר ראשון הוא דואג להרוז ולנהל, לנהל מול הסורסייב, מול הגיט-האב, הוא מנהל את הקוד, מנהל את כל הדאטה שנלוות לקוד, את כל התמונות, תמונות אינפוט, תמונות אוטפוט,
ויש לו גם איזשהו כלי בצד של ה-Dependency Analysis, ואז אני לוחץ על כפתור, עובר על הפרויקט שלי, איזה קלאס קורה לאיזה קלאס, אם יש איזה טעויות, בעיות, אז הוא גם מדווח, ונותן לי איזה דיאגרמה, שמספרת איך בניתי את ה-Object-Oriented Design בפרויקט הזה, כדי שאם אני אחזור אליו אחרי כמה חודשים, אחרי כמה שנים, יהיה לי יותר קל להיכנס, לזכור מה עשיתי, לראות שלא שכחתי שום דבר. אז מה שרואים בדיאגרמה הזאת, הייתה פעם אפליקציה, רואים למטה, Style Transfer, זו אפליקציה המקור, שממנה יצאתי, מה-File Exchange, היא עדיין בתוך הפרויקט. והיא מפעילה רק את האלמנטים Forward, לדוגמה, זה אחד הפקודות הפרימיטיביות של MATLAB, שמפעילה רשת כיוון קדימה בזמן למידה. ויש אפליקציה אחרת, MLAP זה אפליקציה, MATLAB Application. יש אפליקציה אחרת שקראתי לה Styler, שזו אפליקציה שלי, שהיא קוראת לאיזה מבנה Object-Oriented, יש איזה Generic Class של NET, שקורא ל-Specific Class של NET VGG19, ויש איזשהו structure של options שמלווה את זה, ויש בצד את האלגוריתם של הגוי, מה שמריץ ומחבא, מריץ ומחבא את את ההפעלה של הנט. אז אוקיי, עכשיו יהיה לי קל להיכנס לפרויקט הזה בפעם הבאה שאני אחזור אליו, אם אני אחזור אליו. אוקיי, בטח יהיו שאלות. רק בינתיים הערה על פרויקט, גם כלי שהרבה מהמשתמשים לא מכירים, כל מי שעובד על פרויקט, עם MATLAB או סימולינק או גם וגם, סביר להניח שיש לו הרבה קבצים, וכנראה שהם גם מפוזרים בתיקיות שונות, אז פרויקט עוזר לכם לארגן, לנהל ולשתף את מה שאתם עובדים עליו, וכמובן שפרויקט גם יודע לתקשר עם כלי ניהול גרסאות, וכמו שיואב אמר, גם מאפשר לכם שיתוף של הפרויקט שלכם בגיטאב, אפשר לעשות בעזרת פרויקטס בדיקות לקוד שלכם, כדי לראות אם אתם אולי עושים שימוש בפונקציה מיושנת, שכבר יש לה מימוש יותר חדש, יותר יעיל ויותר טוב. הוא גם עוזר לכם לגלות קבצים שנדרשים על ידי הקוד שלכם, ובעזרת ה-Dependency Analyzer שיואב דיבר עליו, הוא עוזר לכם להבין את המבנה של התלויות של קבצים וקבצים אחרים. אוקיי, אני עושה סטופ שיר. אוקיי, אז כמה, קודם כל תודה רבה ליואב על ההרצאה הרעותה והמעניינת. כמה קישורים לכל מיני דברים שאני הערתי עליהם במהלך הדברים של יואב, אז קודם כל בנוגע ל-Deep Network Designer, זה כלי שמאפשר לכם גם לתכנן רשתות, גם לצפות ברשתות, לערוך רשתות, ואפילו לאמן את הרשת שלכם, להגדיר את ה-training set, validation set, להגדיר את הגדרות האימון והכל עם עכבר, בלי לכתוב אפילו שורת קוד אחת. יש לכם פה קישור ל-getting started guide שלו, אני רק אראה לכם אותו לשנייה כדי שבכל זאת אני אפעיל MATLAB היום. אז כדי להגיע אליו, אני מגיע עם הלשונית של האפס ל-Deep Network Designer, וכאן אני יכול לבחור בכל מיני רשתות שאני יכול לטעון למטלאב, פשוט בלחיצת כפתור, אז VGG גם נמצאת כאן, VGG16, 19, וכמובן רשתות אחרות, אני יכול לראות פריוויו שלהם, אני יכול לראות מה העומק שלהם, כמה פרמטרים יש, אלו ממדים של תמונות הרשתות האלה מצפות להן, וגם רשתות שאפילו עוד לא הורדתי אל MATLAB, אני יכול לראות שהן קיימות, רק פשוט אתם רואים פה את הסימן, סימן קריאה הזה, שהוא כותב לי טיפה למטה, Network Not Installed, אז אני יכול להוריד אותה ממש בכמה קליקים, ואפשר גם להכניס למטלאב רשת שלכם, מהוורקספייס, או להכניס לגוי הזה גם רשתות מסביבות דיפ לרנינג אחרות. בואו למשל ניקח את VGG, אז אני יכול לראות כאן את המבנה של הרשת, עוד שנייה, הנה היא, נעשה קצת זום,
עוד קצת. אז אפשר לראות ממש את השמות של השכבות, את הפרמטרים שלהם כאן בצד, אפשר גם לערוך, נגיד אם אני רוצה עכשיו להוריד את השכבה הזאת של הקלסיפיקציה, לשים שכבה אחרת. אז אני נעזר פה בחלון החיפוש כדי לחפש איפה נמצאת שכבת הקלסיפיקציה, ואני מחבר, ואותו דבר אני יכול להוריד פה את ה-Fully Connected ולשים במקומה. ומפה אגב אני גם יכול להפעיל את הנטוורק אנלייזר שיואב הציג בשקפים. כמובן שתהיה לי כאן בעיה, כי יש כאן שכבות שהן לא מחוברות, ואתם רואים שהנטוורק אנלייזר מטריע על כך, Unconnected Input, Unconnected Output, אז אני יכול באמת לעזר בנטוורק אנלייזר כדי לנתח את הרשת שלי, ובואו פשוט נחבר פה את ה-Fully Connected, ואז כבר נראה שאין בעיות. את כל מה שאני עושה כאן בצורה אינטראקטיבית, אני יכול לייצא חזרה ל-Workspace, או אפילו לקבל קוד MATLAB שקול למה שעשיתי כאן בצורה אינטראקטיבית. אז הנה קוד ה-MATLAB שהייתי צריך להקליד, אם לא הייתי מכיר את הכלי הגרפי הזה, וככה בעצם הוא בונה לי את הארכיטקטורה. יכול לשמור את זה, את הקובץ הזה ולהריץ אותו בעתיד. וגם לשלוט, וזה כבר הצגתי בוובינרים הקודמים, לשלוט על הדאטה שישמש אותי לצורך האימון, להגדיר את הגדרות האימון, עם איזה אופטימייזר אני עובד, כן, SGDM, ADAM, RMS Prop, כמה אפוקס אני ארוץ, האם אני רץ על ה-GPU, על ה-CPU, אולי על ענן, אולי על כמה GPUים, ובסוף לאמן, והכל דרך ה... דרך הכלי הזה. הנטוורק אנלייזר, דיברנו עליו מספיק במהלך ההרצאה, מי שרוצה גישה לתיעוד, אז יש לכם פה קישור. DL Network, גם הזכרתי את זה, זה בעצם האובייקט שנכנס ב-R2019B, ועוזר לכם לתכנן רשתות יותר מתקדמות מאשר הפרמרק הקודם, שכמובן עדיין קיים. וה-App Designer, זה הממשק שלנו לבנייה של ממשקי משתמש. אז יש לכם פה הפניה לבלוג שיוצאנו בנושא הזה, וגם משם יש הפניה לכלי שממיר לכם מגייד לאפ, אם יש לכם גוי שתכננתם בעבר ואתם רוצים עכשיו ליהנות מכל היכולות שיש ב-App Designer. רק למי שרוצה ככה איזושהי טעימה, אז כדי לפתוח אפ חדש, אז דרך התפריט של ההום, אני הולך ל-New אפ, ובואו נייצר איזשהו אפ ממש בסיסי, שמה שהוא עושה זה להציג לי, קודם כל אתם יכולים תמיד לעזר פה בכל מיני רפרנסים, או להתחיל אפ חדש, לוח ריק. אז נגיד ניקח פה מערכת צירים שבה יוצג גרף של 10 מספרים אקראיים שאני מגריל. אז המספרים יוצגו כתוצאה מלחיצה על כפתור. כמובן שאם אני מריץ כרגע את התכנון הזה שתכננתי, לא יקרה כלום, כי לא הגדרתי מה צריך לקרות כשאני לוחץ על הכפתור. אבל בואו רגע נראה את ה... צורה של האפ שלנו, אז כרגע באמת לא קורה כלום, כשאני לוחץ, אם אני רוצה לקשר את הלחיצה על הכפתור לאיזושהי פעולה, אז קליק ימני על הכפתור הזה, callbacks, ואז אני מוסיף callbacks, שזה בעצם אומר מה יקרה כאשר אני לוחץ על הכפתור, אז אני רוצה שיוצגו באפ נקודה UIXs, אני רוצה שיוצג גרף של 10 מספרים אקראיים, רנד 10.1. נראה לי שסגרתי את כל הסוגריים שהייתי צריך, אז בואו נריץ את האפ מפה. ועכשיו כשאני לוחץ על החצן, אז הוא כל פעם מציג לי 10 מספרים אקראיים. מי שרוצה עוד מידע על אפים, אז באמת, כאילו, לא השתמשתי כרגע בכל היכולות המתקדמות ובכל האפשרויות, כל הכפתורים הנחמדים שיואב השתמש בהם.
ודבר אחרון, בקשר לפרויקטס, אז מי שרוצה, יש כאן קישור לאיזשהו סרטון קצר על הדבר הזה, וגם את הדף של זה באתר של מטרוקס, וכמובן הפניה לתיעוד. אני מקווה שהתרשמתם גם בוובינר הזה, כיצד מטלאב הופכת את התחום של הדיפ לרנינג לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד. יש בעצם למטלאב יכולות לאורך כל שלבי הפיתוח, מגישה לדאטה שלנו, דרך טעינה של רשתות מוכנות, שאנחנו רוצים לעשות להם טרנספר לרנינג, או ביצוע של אוגמנטציות, או לייבלינג, שבכלל לא היה הנושא של היום, אבל גם פה יש לנו יכולות מאוד חזקות, כפי שהתרשמתם בוובינרים הקודמים. שימוש בחומרה מיוחדת בשביל להאיץ את תהליך האימון, כל מיני יכולות ויזואליזציה מתקדמות שגם ראיתם היום, את הדיפ דרים ואחרות. וכמובן שאת הרשת המאומנת אפשר גם לייצא החוצה ממטלאב ולהוריד אותה למחשבים שאין עליהם מטלאב, או להמיר אותה לקוד C או קודה, והחל מהגרסה שתצא החודש גם ל-HDL. לסיום, נזכיר שוב כמה מקורות מידע ולמידה שימושיים שהזכרנו גם בוובינרים הקודמים. אז יש את העמוד של ה-Deep Learning in MATLAB, יש לכם פה קישור אליו, מכיל הרבה אינפורמציה, כולל כל מיני מודלים שאפשר להוריד, כן, VGG ואחרים, יש לכם שם את הרשימה הכי עדכנית. ובצד ימין, יש לכם גישה ל-Deep Learning On-Ramp, שזה hands-on חינמי שאתם יכולים לעשות, לא צריך רישיון של מטלאב מותקן, לא צריך בכלל רישיון של מטלאב לדבר הזה. אתם יכולים לעשות את זה מכל מחשב עם דפדפן אינטרנט. פשוט צריך שם משתמש וסיסמה באתר של מטרוקס, איזה חצי דקה של הרשמה, ואז אתם עוברים איזושהי הדרכה בנושא דיפ לרנינג במטלאב, שאפשר לעשות אותה בשלבים, גם לא חייבים לעשות את הכל ביום אחד, אבל זה סך הכל אמור לקחת כשעתיים, שעתיים וחצי. וזה פותח לכם גם ממשק מטלאבי דרך הדפדפן, אז אתם באמת לא צריכים להתקין שום דבר. ולסיום, אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו ובבלוג שלנו, מטלאב ויז פאן, הבלוג הישראלי. יש לנו גם קבוצת לינקדאין למשתמשי מטלאב וסימולינק בישראל, יש לכם פה את השם שלה, מטלאב and סימולינק יוזרס in Israel. אפשר גם ללמוד דרך וובינרים בעברית וסמינרים וכנסים שלנו. אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור מה האירועים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים, כאן הקישור הזה של האיבנטס, או להגיע בעזרת הקישור הזה לתכנים שכבר הקלטנו. מחרתיים, למשל, יועבר וובינר שנקרא 21 פיצ'רים של מטלאב שאתם צריכים להכיר, ובהמשך החודש יהיה וובינר שנקרא כיצד ללמד סטודנטים ותלמידים את תחום הבינה המלאכותית. אנחנו גם מעבירים קורסי דיפ לרנינג במרכז ההדרכה שלנו, שכמובן עומד בדרישות התו הסגול, ויש לנו גם אפשרות להעביר קורסים מקוונים. קורס הדיפ לרנינג הבא יהיה ב-15 באוקטובר, וקורסי עיבוד תמונה וראייה מוחשבת מתוכננים לדצמבר. כמו כן, ישנם וובינרים באתר של מטוורקס, וכמובן שאנחנו לרשותכם כל העת גם בטלפון שמופיע למטה, ואפשר לפתוח קריאות תמיכה דרכו ודרך הטופס שבאתר, ויש לכם פה קישור בתחתית השקף. אז תודה רבה לכולם.